אזרחי ישראל, אנחנו עדיין בעיצומו של צונאמי בינלאומי. מגפת הקורונה שוטפת בעוצמה יבשות ומדינות, כמעט את כל מדינות העולם. זוהי סערה אדירה. העולם נמצא בחזית אחת גדולה. שוחחתי שוב לפני ימים אחדים עם ידידי, ראש ממשלת איטליה, ג'וזפה קונטה. שמעתי ממנו על הטרגדיה הנוראה שפוקדת את בני ארצו. אלפים מתו בשבועות האחרונים. ושאלתי אותו, ג'וזפה, מה הלקח שלך מכל זה? והוא השיב לי, ביבי, תעשו את הדברים הקשים מוקדם, מוקדם ולא מאוחר. זה מה שאנחנו עושים מתחילת המשבר. הממשלה, מערכת הבריאות, צה"ל, זרועות הביטחון, משרד הביטחון וכל יתר הגורמים החיוניים, וגם אתם אזרחי ישראל, ואני גאה בכם, כולנו משקיעים מאמץ כביר, יום ולילה, להתגבר על הנגיף. במבחן הקשה שנכפה עלינו, אנחנו נחושים לנצח. ראינו אתמול את סקר הבריאות שפרסמה חברה מכובדת בהונג קונג, היא דרגה את ישראל במקום הראשון במדד המדינות הבטוחות ביותר בעולם מפני התפשטות הקורונה. לפני סינגפור, לפני הונג קונג, לפני טייוואן. זה רק אומר שעד עכשיו קיבלנו את ההחלטות הנכונות וקיבלנו אותן תוך כדי תנועה, והן אף פעם לא מושלמות, אבל זה לא אומר גם שהסכנה מאחורינו. איננו נופלים למלכודת השאננות. אנחנו לא מרפים אפילו לא לרגע אחד מן היעד של שליטה במגפה. היום אנחנו עומדים בצומת הכרעה. יש לנו אפשרות להמשיך להתקדם מעלה עם אותו קומץ מדינות שנראה שבלמו את הקורונה, אבל אנחנו עלולים חלילה להידרדר מטה עם אותן מדינות שיש בהן כבר אלפי מתים. ביממה האחרונה בניו יורק מישהו מת כל 4 דקות. בספרד המצב דומה. בריטניה, הולנד ומדינות מתקדמות אחרות מנהלות מאבק נואש לא להגיע לשם. שמענו אמש את הנשיא טראמפ בתחזית שלפיה בין 100,000 ל-250,000 בני אדם עלולים למות בשבועות הקרובים מקורונה בארצות הברית. ואני רוצה שתדעו, זוהי התחזית המקלה. רק כדי שנבין, זה שווה ערך ל-5,000 מתים בישראל. אנחנו עושים הכל, הכל, כדי לא להגיע לשם. והצעדים שנקטנו עד כה נותנים לנו את האפשרות בכלל להיות במצב שלא נגיע לשם. עכשיו, אני יודע שהדבר הזה גרר מחירים כלכליים קשים. אני מבין את זה. אנחנו שומעים את הזעקה, את המועקה, את הקושי, אנחנו קשובים לזה, תכף אתייחס לזה. אבל אני רוצה להגיד שקודם כל אנחנו חייבים להציל את חייהם של אלפים, אלפים, אלפים בישראל. אנחנו עושים הכל, אזרחי ישראל, בנסיבות הללו, כדי להקל עליכם כלכלית, בייחוד לקראת חג הפסח. במסגרת המאבק המתמשך שלנו בקורונה, הערב אנחנו מודיעים על הצעדים הבאים. צעד ראשון, הנחיתי את כל המשרדים להגיש סיוע מיוחד לעיר בני ברק. אנחנו מהדקים את הגבלות התנועה אל בני ברק ומבני ברק, וגם לאזורים אחרים, כדי למנוע הדבקות. כשאני אומר אזורים אחרים, אני אתן דוגמה, הכוונה למשל לשכונות מסוימות בדרום תל אביב, אתם מכירים את הבעיה. אני רוצה להדגיש מיד ביחס לבני ברק ולכל מקום שאנחנו נהדק את הגבלות התנועה אליו. אנחנו נדאג לכל אחד למחסורו. אני רוצה לציין שחל מהפך חיובי ביותר בציבור החרדי. הציבור החרדי מפנים היטב את הסכנה של התפשטות הקורונה. הוא נשמע להוראות, הוא מתנהג באחריות, בגיבוי מלא של הרבנים. אבל לצערנו, במקומות מסוימים המחלה כבר התפשטה בקצב כפול ומכופל. קצב כפול ומכופל ביחס למקומות אחרים. ועל כן, בהתייעצות משותפת עם משרד הבריאות, עם המשרד לביטחון פנים,
עם השר דרי והשר ליצמן, עם הרב גפני, החלטנו לצמצם עד למינימום ההכרחי את הכניסות והיציאות מהעיר. במקביל, אנחנו מפנים את המבודדים והחולים מהבתים למלונות ולמלוניות שמתאימים לאופי החיים המיוחד של הציבור הזה. ואנחנו עושים זאת כדי שהם לא ידביקו את בני המשפחה האחרים. אני רוצה לציין שבתוך בני ברק אפשר לנוע בהתאם להוראות הנהוגות בכל מקום אחר בארץ, 100 מטר מהבניין וכדומה. אני יודע שזה קשה, אבל זה לטובת התושבים, לטובת לא רק בריאותם, לטובת חייהם, לטובת חייהם של כל אזרחי ישראל. זוהי העת לסולידריות הרחבה ביותר בינינו, כל אזרחי ישראל. זו העת לערבות הדדית בין כל אזרחי המדינה. הצעד השני, אנחנו מבקשים מכם, אזרחי ישראל, את כולכם, לחבוש מסכות במרחב הציבורי. אם אין ברשותכם מסכה, ישתמשו בצעיף או בכל כיסוי פנים אחר שיצמצם את הפצת הנגיף לאחרים. מנכ״ל משרד הבריאות תכף יפרט בעניין זה. הצעד השלישי, כל ישראלי ששב ארצה ייכנס מחר לבידוד במלונית. אנחנו מאפשרים לכל ישראלי לחזור הביתה. אבל בו בזמן אנחנו עושים את מה שדרוש כדי לשמור על חיי אזרחי ישראל, ואנחנו משקיעים בזה משאבים רבים. בתקופות קשות אנשים חוזרים הביתה, וישראל זה הבית. תהיו גאים שאתם ישראלים. הצעד הרביעי, החלטתי יחד עם שר האוצר לתת מענק מיוחד לחג הפסח. כל משפחה עם ילדים תקבל 500 שקל לכל ילד, כולל הילד הרביעי, עד הילד הרביעי, כמובן עד גיל 18. כל קשיש יקבל תוספת לקצבה החודשית של 500 שקל. המענקים ייכנסו ישירות לבנק, בלי תפסים, בלי בירוקרטיה, ישר לחשבון הבנק. הממשלה תגיש חוק לכנסת בעניין זה, הצעת חוק, ואני בטוח, ואני קורא לכל חלקי הבית לתמוך בזה בחקיקת בזק. ועוד דבר חשובה. אני אמרתי שאנחנו שומעים את הזעקה של העצמאים, ואנחנו מתקנים. למשל, אפשר לקבל את המענק לעצמאים מגיל 20 ולא מגיל 28. אחד הדברים ששמענו מכם. יש תיקונים חשובים נוספים, ותמצאו אותם באתר משרד האוצר. אנחנו שומעים את הזעקה של העסקים שנפגעו, ואנחנו פועלים לפי מודל פיצוי. אני רוצה שתדעו שעסקים וכלכלות קורסים בכל העולם. בכל העולם. זה לא דבר מיוחד לישראל. בישראל אפילו הייתי אומר, המצב טוב יותר. אנחנו מסוגלים לעשות את התיקונים הללו, להגיש את העזרה הזאת, כי הכלכלה שלנו איתנה, ואנחנו גם נדאג שהיא תישאר כזאת. רק אתמול קיבלנו הוכחה נוספת לאמון שהשווקים הפיננסיים בעולם מביעים בכלכלת ישראל. החשב הכללי של משרד האוצר גייס אגרות חוב ל-100 שנים. ביקשנו לגייס 3 מיליארד דולר, אבל קיבלנו אשראי, הצעות לאשראי, ללמעלה מ-25 מיליארד דולר. הייתה הסתערות רבתי של אגרות, על אגרות החוב שלנו מצד הגורמים הפיננסיים המובילים בעולם, וזוהי הבעת אמון כבירה בכלכלת ישראל. והיא מצטרפת להבעת האמון שדרגה אותנו במקום הראשון במדד המדינות הפתוחות ביותר בהתמודדות עם הקורונה. אבל כבר אמרתי לכם, איננו יכולים לנוח על זרי הדפנה, כי בקורונה אין זרי דפנה. יש רק אתגר, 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 אתגר. ואני מבקש מכם, לכן, להמשיך להקפיד על ההנחיות שלנו. לכל אחד ואחת מכם יש אחריות עצומה. מי ששומר על ההוראות, מציל חיים. זה לא פריבילגיה, זה לא החלטה פרטית, זה חובה אזרחית, אנושית. זה חובה כלפי עצמכם, כלפי משפחותיכם, כלפי כל אזרחי ישראל. לכן אני מבקש מכם למלא אחר ההנחיה החשובה ביותר לקראת חג הפסח. אתם נדרשים
לקיים את ליל הסדר ואת חג הפסח רק עם המשפחה הגרעינית שנמצאת איתכם עכשיו. כלומר, רק עם אלה שכבר נמצאים איתכם בבית. כי סדר קטן הוא סדר בטוח. והשנה, יותר מתמיד, נאמץ את חגיגת הפסח של אבותינו הקדומים במצרים, פסח בבתים. כל אב ואם יעשו את הפסח עם הילדים שמתגוררים באותו בית, תוך הקפדה מרבית כמובן על כללי ההיגיינה. אני מדגיש, רק עם אלה שנמצאים איתכם עכשיו בבית. אל תביאו את הבן הסטודנט, אני מתכוון אל תביאו הביתה, את הבן הסטודנט שנמצא בבאר שבע, בגליל, לא חשוב, בכל מקום אחר, ולא נמצא בבית. או את הבת החיילת, כי אתם צריכים להבין, אנחנו לא שולטים בכל ההידבקויות האפשרויות שהבן או הבת יביאו איתם הביתה, ולכן אתם תידבקו. ולכן זה קשה, אבל אין ברירה. אולי הקשה מכל, אל תבואו אל הסבא והסבתא, כי אתם פשוט עלולים לסכן את חייהם. לקשישים אנחנו נשלח מתנדבים וחיילים כדי שדבר לא יחסר להם. כמו ביציאת מצרים, המטרה שלנו ברורה. ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. מה שאמרתי נכון לגבי הפסח, ונכון גם לגבי המימונה, או לגבי חגים של העדות הלא יהודיות. הכל יעשה בחוג המשפחה המצומצמת שנמצאת כבר היום בבית. אזרחי ישראל, כל העולם כולו, סגר צר מאוד. מדינות קטנות כגדולות, חדשות כוותיקות, מחפשות מגן ומרפא מפני המגפה. מדובר בשעת חירום גלובלית. ישראל היא מדינה קטנה בשטחה ובמספר תושביה, אבל אנחנו מדינה גדולה, גדולה מאוד, בנחישות שלנו, ביצירתיות שלנו, ברוח שלנו, בערבות ההדדית שלנו. אתמול שוחחתי עם אחד מבחירי הרבנות הדתית שחלה בקורונה. החלתי לו רפואה שלמה ומהירה. הוא אמר לי, את שרי ליעקב וממנה יבשע. ממנה. חג הפסח, חג החירות, מזכיר לנו איך לפני אלפי שנים קראנו תיגר על מעצמה כבירה ששיבדה אותנו ויכולנו לה. לא נכנענו לקשיים, זקפנו קומה. הבאנו את בשורת החופש והדרור לעולם כולו. אחרי מלחמת יום הכיפורים, אחי יוני זיכרונו לברכה כתב על חג הפסח, זהו חגנו המופלא מכולם. כשאני מפליג אחורה בנבחי ההיסטוריה, הוא כתב, אני עובר דרך שנים ארוכות שלכאורה אין בהם אף קרן אור, ולא כן הדבר. כי העובדה שהרעיון נשאר, שהתקווה התקיימה, היא בשבילי עדות לנצח ישראל. אזרחי ישראל, נעמוד בעזרת השם ובעזרתכם גם באתגר הנוכחי. קרני האור שלנו התגברו על הקורונה. אנחנו מתחילים לראות סימנים שאולי בזכות הצעדים שנקטנו, אנחנו בדרך להשתלט על המגפה. אבל זה מוקדם מדי להגיד זאת בוודאות. בשום פנים ואופן איננו יכולים לברך על המוגמר. ולכן אני מבקש, מפציר בכם, אם כולנו ננהג לפי הכללים שביקשתי מכם לנהוג לפיהם, יש סיכוי שהפסח הזה יהיה נקודת מפנה. בזמן הזה נלכד כוחות, נאחד שורות, נתלכד לממשלת חירום לאומית, ונוכיח שוב שעם ישראל חי. תודה רבה לכם.